אם את מאמינה במשהו, לא מספיק לדבר עליו. צריך לפעול גם ובעיקר כשזה לא פופולרי. מעמדת הניהול שלי, אני מנסה לעשות ככל שאני יכולה לטובת קידום שוויון בכלל ושוויון מגדרי בפרט. אני מאמינה שעם כוח מגיעה גם אחריות, וזו גם נקודת הממשק שלי עם אונו, אקדמיה שחשוב לה לקדם שוויון חברתי.